שלום לכם, שלום לכם חברות וחברים, תוכנית חדשה של אושפיזין בסוכה. אנחנו מתארחים כאן בסוכה הנפלאה הזאת אצל איש יוצא מן הכלל טוב. ומה יותר טבעי מלחגוג את אותו החג ולהתארח בסוכתו של אחד מגדולי האגדות של כפר סבא, הבלם הידוע והמהולל גדעון סיימון. גדעון, מה שלומך? בסדר, תודה. כיף להתארח אצלך. תודה, תודה. אתה שיחקת בשנות ה-80 בכפר סבא בקבוצה שהייתה פשוט אטרקטיבית, קבוצה שאהבו לבוא לצפות בה, קבוצה שאהבו להזדהות איתה, של שחקני בית, של אנשים עם הערך של הסמל, שהיום כבר לא כל כך מוצאים בכדורגל הישראלי. זכית בגמר גביע המדינה, הפקעת שם את שער הניצחון, זכית באליפות יפה מאוד. אבל גדעון, לפני הכל, הסוכה הזאת, אתה זוכר מתי בפעם הראשונה ישבת בסוכה? כן, אני זוכר שהייתי צעיר מאוד. היינו הולכים עם האבא, מקימים את הסוכה, ועם שכח, מרכיבים אותה איתו, יחד איתו, ומקשטים אותה, שמים רמונים, ושמים תמרים. אני רוצה לצרף אלינו עוד כפר סבאי ותיק, גם מוזיקאי יוצא מן הכלל, קוראים לו דוד חצוצרה. דוד, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. אתה גם כן איש שכל כך מזוהה עם כפר סבא ועם החגים. אני זוכר שאתה סיפרת לי בדרך לכאן שאפילו ראית את גדעון בבית כנסת, נכון? בערב החג. מה היה שם? היה שם הכנסת ספר תורה. הוא אמר לי בבלומפילד, אמר לי, היית שם? אמרתי, כן, היית. באתי לומר, לא התביישתי, לא הלכתי אליו. למה? כי זה גדעון סיימון הגדול. כן. האגדה. נכון, אני אוהב אותו. רציתי לשאול אותך, דוד, בוא נראה אותך. האם אתה יודע מהם ארבעת המינים? לולב, הדס, פטרוק. חסר לי אחד, אולי ניתן לך רמז. ערבה. או, מאחורה לחשו לנו. טוב, לא מצאנו את ארבעת המינים המדויקים. בוא נראה אותך, מה זה? בעל הבית, יצחק. מה זה? זה לולב. זה אתרוג. אתרוג. פעם אומרים ששוער כדורגל, כשהוא תופס כדור, חייב לשמור עליו מכל משמר. אותו דבר לגבי האתרוג. זה נכון? לא. למה לא? לא. הכדור זה עגול. וזה משהו אחר. נו, אבל זה גם סוג של עגול. זה עושים ככה. יש את הפיתם, לא? זה בסדר, זה ככה, ושומרים עליו. כן, שומרים עליו. זהו, שלא. בוא, תראו מי הגיע, הוא שפיזי נוסף, איפה ינמר, מה שלומך? הכל בסדר. תגיד, הגעת מהרצליה עד לפה? כן, בטח. כמה זמן לקח לך להגיע? 30 דקות. תגיד, אפי, אתה... רציתי לעשות פה משהו על תארת כפר סבא, אבל אמרתי, נעשה לך הנחה, בגלל שאתה גם מאזור השרון. נהוג להכניס אורחים, לכבד אורחים ברמת השרון? כן, פעם זה היה מלחמת עולם, פעם הרצליה נגד כפר סבא, בשנות ה-80 ה-90. זה היה קרב שהיה פעם דרבי הרצליאני נגד כפר סבא. אתה זוכר מלחמות ביניהם? כן. היה כמו מילאן נגד כפר סבא, מילאן כמו יובנטוס, דרבי זה. דוד, מה שאתה בשביל האוהדים של כפר סבא, איפה הוא בשביל האוהדים של הרצליה? אני אוהב את הפועל כפר סבא הזה בליבי, באדם שלי. יש אנשים הולכים בשביל כסף לעודד קבוצה אחרת כמו מכבי חיפה, את הרצליה, ואני לא מתבייש, גם הוא ראיתי אותו בנגד קריית שמונה, מקבל כסף. איזו עד זה, אני בחיים שלי לעשות בקבוצה בכפר סבא, בחיים שלי לקח כסף בכפר סבא, יעני בקבוצה אחרת, תמיד בלבי. אני רוצה לעלות לשידור את העיתונאי הספורט אשר גולדברג, שיספר לנו משהו שקשור לכפר סבא, ולחג. כן. אשר, שלום לך, יועד מוואלה ספורט. כן, יועד. מה אתה יכול לספר לנו על ההקשר בין כפר סבא לסוכות? אז בחג הסוכות היה נהוג שבמגרש הישן, זה שמוביל מבית חולים מהיר, היה נהוג להציב שם במקום סוכה, השחקנים היו מדי פעם באים לשבת, אורחים היו באים משם, הייתה אווירה נוסטלגית שכולם אהבו לבוא, לראות ולראות את הכוכבים בשר ודם, באים לשם, יושבים וחוגגים כמיטב מסורת ישראל. תודה רבה אשר, להתראות. חברות וחברים, שמחים שהייתם איתנו כאן בתוכנית אושפיזין בסוכה. היה כיף להתארח אצל גדעון סיימון. גדעון, תודה רבה לך. היה באמת תענוג. תודה לדוד חצוצרה. תודה לאפי הנמר. תודה רבה לאיפים. אל תברחו לשום מקום. הכנו לכם שיר מיוחד לכבוד חג הסוכות. יישארו עמנו, חברות וחברים. חג הסוכות
וחכו נפלא בועטים בכדור ויושבים בסוכה שרים גם שירים אוכלים כל הזמן וכשמשעמם מזמינים חצוצרן חג הסוכות הוא החג של כפר סבא יוחזים באתרוג בבית של גדעון סיימון חג הסוכות החג של כפר סבא אוחזים באתרוג בבית של סיימון חג הסוכות